אני לא יודע כמה ערך יש לכל אחד ואחד ביהדות. אני רק יודע להגיד שאם ניקח דור שתיים אחורה, שני דורות אחורה, גם אדם חילוני, יוסי, לעולם לא היה מבייש בני תורה. אם אני אקח את הסבא וסבא ואבא וסבא וסבא רבא של כולנו, גם אם היו נקראים, כמו שנאמר היום, חילונים, זאת אומרת חול ולא קודש, הם לא היו מביישים תורה. היום הייתי בחדרה, באיזה מקום עם הבן שלי, הוא רכש איזה משהו, אז נסעתי איתו לאיזה זוג אנשים מאוד יקרים. האחת מסורתית והשני חילוני גמור, הוא מראשון לציון, עברו לאזור חדרה, היא מאור עקיבא, עברה לאזור חדרה, הם פרק שני בחיים שלהם. והייתה לו שיחה מאוד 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 יפה. אז הוא אמר לי, אני חילוני קיצוני. היא מסורתית, אנחנו לא מתנגשים זה בזה, מה טוב לך תעשי, מה טוב לי זה. אבל אני חילוני קיצוני. שאלת אותו, מה זה קיצוני? אמר לי, כלום ושום דבר לא עושה. ואז אמרתי לו, אבל שונא דת? לא, אמר לי, בחיים לא, כבוד לדת, אבל לא שומר כלום. וככה בעצם היו אבותינו, ואבות אבותינו שלא שמרו תורה, הם לא שנאו את הדת. הם באו לבית כנסת אסף, ויש להם מזוזה בבית, וקנו תפילין לילדים, ושלחו אותם ללמוד תורה אצל איזה מישהו שילמד אותם לעלות לתורה ולקרוא בתורה. אבל בגמרא יש סימן לדור שיבוא במשיח, והסימן הזה בעצם מדבר על שני דברים דומים. שם כתוב חוכמת סופרים תשרח, וירא חטא עם האסו. יבוא דור שרק אז יבוא משיח, שמתי שנראה אנשים שומרים שבת, נגיד עליהם, מה זה מיושן? נראה אותם נשקים לאבא את היד, אז נגיד, פרימיטיבי. ושנראה ילדה הולכת עם חצאית ארוכה ועם צמה ומסתכלת למטה ולא על כל אחד שרץ וזז, אז נגיד שהיא חשוכה איראנית. ועל אלה שמניחי תפילין, שזה אמרו עליהם גועל נפש, אותו ארור, ואמר שזה פגני, אותו ארור, ויש ארורים כאלה רק בדור שבא בו משיח. אז דברים כאלה, יוסי, לא היו לפני דור 2, 3, בטח לא 4. דורות אחורה. 4 דורות אחורה זה לא היה. גם לא 3 דורות אחורה. וגם לא 2 דורות אחורה, וגם לא דור אחד אחורה. זה רק בדור שלנו אפשר להגיד על תפילין, גועל נפש פגני. לזרוק תפילין על הרצפה, רק בדור שלנו. להפריד, או לפתוח את ההפרדה בין גברים ונשים, ביום הכיפורים, זה רק בדור שלנו. להוריד אדם מהבמה ביום כיפור, כאן, בעיר שלכם, תל אביב, זה רק בדור שלנו. להגיד על חרדים גנבים, פרזיטים, זה רק בדור שלנו. בואי נע, חבר'ה, הבעלי החסד הכי גדולים בעולם זה הדת היפה שלכם ושלי ושלנו. איחוד הצלה זה חרדים. ידידים שעוזרים לכל ידיד, שהוא לא ידיד או כן ידיד בדרך, זה חרדים. כל התרומות של איברים, של תרומות של כליה, זה חרדים. ויד שרה שמישהו פה נכה או נופל, זה חרדים. וחסדי נעמי של רעבים ועזרה, זה חרדים. וזקה שאוסף חלקי גופות של שרופים ושחוטים וירועים ונרצחים, זה חרדים. אל תבלבלו את המוח על מה שאנשים אומרים. החרדים זה העם, מי שחרד באמת, כמו שהזכרתי, כן? לא ללשת בתחפושת שאונסים ויורקים לא, זה לא חרדים. זה שמו תחפושת ביום הכיפורים, ומאז לא הורידו אותם, והם רשעים גמורים ארורים. אני מדבר על חרדים אמיתיים. איך אפשר להגיד על חרדים מה שאומרים? אתה עושה חתונה במיליון שקל. מביא זמרים ב-400,000 שקל. השירותים הפך להיות שם פבלו אסקובר, מלא בסמים, ואתה מדבר איתי על אנשים שעושים חתונה ב-70,000 שקל בקושי. איזוק שאין לו לעשות שקל אחד חתונה, מתאמץ לעשות בהפרדה. מי מרחם עליהם? יש בודדים. מי עוזר להם? יש בודדים. למה? כי ירא חטא ימאסו, שאני ארקוד איתך, כי לך אין יצר אליי, ברוך השם, כי אם יהיה לך, אוי ואבוי לך, עוד בתל אביב פה לדבר על זה לא כזה פשוט, אבל לא משנה.
נשים ירקדו עם נשים. אם זה היה מסיבה של להט"בים, מותר הגברים. זה נורמלי. כי יש שם את כל מה שיש ביניהם. זה בסדר. אבל אם זה מסיבה של חרדים, רק גברים, זה לא בסדר. אז מה בסדר כאן? שאם אני סוטה, ואם הכל נגמר בנגיעה, והכל נגמר בבעילה, והכל נגמר במה שנגמר, מותר? אבל אם זה הפרדה, בכיף, בשמחה, עם לב, טהור, קדוש, אסור. יעני, לרקוד במסיבה של בנות שהן להט"ביות, מותר כי זה מותר, כי הן בנות, מותר להן. אבל רק בנות לרקוד במדרשייה זה פגני? זאת אומרת, לפתוח מסעדה כשרה זה מיושן, זה פגני? מה, לאכול חלזונות ברוטב טריאקי זה יותר טוב? לאכול תולעים ברוטב צ'ימיצ'ורי זה יותר טוב? זה לא פגני? לאכול נחש ברוטב אמבה זה לא פגני? עכשיו, באיזה דור מדברים על זה? קודם לא היה את זה, בזה. שמה נאמר בדור הזה? זה דור שבא בו משיח. מה יהיה בו? ירא, חטא, ימאסו. חוכמת סופרים תשרח. חס ושלום לעזור לאדם בן תורה בדור הזה? אוי ואבוי, צריך להרכיב אותם. צריך לגמור אותם. מורה בבית ספר חילוני יכול לקבל 9,000. מורה בבית ספר חינוך חרדי, דתי, אם יקבל יותר מ5, אוכלי חינם. למה? אתה יודע למה? כי דור שבא במשיח אין כבוד לדת ולתורה, אין כבוד ליהדות ולדבר המתוק והנורא הזה. ולכן אנחנו כל כך סובלים היום.